demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על החלקת קירות סלש תקרה על ידי שפכטל אמריקאי בעצמך. איך לעשות את זה בעצמך ולעשות את זה טוב, כמו שצריך. חשוב לציין שבסרט הקודם אנחנו עשינו קיר ישר על ידי מריחת שפכטל עם סרגל טייחים, ובסרט הזה אנחנו נדבר איך לעשות חלק. בשביל לעשות חלק אנחנו צריכים מרית שמיועדת להחלקה. מרית הזאת תמיד עובדת בזוג עם כלי נוסף, עם רולר סיבים שמיועד למריחת שפכטל אמריקאי, רולר סיבים מיוחד לשפכטל, או עם מכשירי התזה. אנחנו נמרח שפכטל עם רולר ונחליק אותו עם מרית. אני אוהב לעבוד עם מרית 60 סנטימטר, יש כאלה מריות של 80 סנטימטר, אפילו יש כאלה של מטר, וגם פחות של 40 סנטימטר. אני אוהב לעבוד עם מרית 60 סנטימטר, זה הכי נוח לי. בנוסף גם למרית כזאת אפשר לחבר מקל ולהחליק שמרית מחוברת למקל. אני מורח בצורה כזאת עם הידיים. זה מרית שהבאתי מצרפת, של חברה צרפתית. ייתכן ואין כזאת בארץ, אבל בישראל יש מריות אחרות מסוג כזה, זה של חברת סטורץ'. אין בעיה למצוא את זה בשוק ישראלי. מרית של סטורץ' עולה סביבות 200 שקל, ורולר סיבים עולה סביב 150 שקל, אז בסך הכל 200 ו-150, 350 שקל, ואתם יכולים לייצר עבודה ברמה גבוהה ולעבוד בכיף. מה מיוחד במרית כזאת? במרית הזאת מה שמיוחד זה מבנה שלה, מבנה מאוד ארגונומי, ומבנה שבאמצעות מבנה הזאת אנחנו יכולים רק להחליק. אנחנו לא יכולים לנגב חומר כמו עם סרגל ב-90 מעלות. אנחנו לא נוכל פשוט לעבוד, אנחנו לא נוכל לשים מרית הזאת ב-90 מעלות ולמשוך. אני לא יכול, אני ישר מרגיש כאבים פה ביד ואי נוחות. כי זה מבנה מיוחד שאני יכול למשוך את המרית רק בזווית חדה, זווית פחות או יותר 30 מעלות, רק בזווית כזאת אני יכול למשוך אותה. וכאשר אני מושך בזווית חדה, 30 מעלות יחסית לקיר, אני יכול רק להחליק. לכן בשיטה הזאת אתם ישר תראו שצריכת החומר עולה. למה? כי אתם משאירים שכבה על התשתית. אתם לא מנגבים, אתם מורחים. דגש מאוד חשוב. בסרט הקודם אנחנו עבדנו קשה על הקיר הזה בשביל לעשות אותו ישר, על ידי מריחת שפכטל עם סרגל טייחים. ועכשיו מטרה אותו קיר ישר לעשות אותו חלק. למרוח שכבה עדינה של שפכטל, שכבת פיניש אחרונה, רק בשביל למלא פה כל מיני שריטות וחספוסים שנשארו אחרי הסרגל. לכן מאוד חשוב, מורחים שפכטל עם רולר, אחר כך מצמידים את המרית, צריך להצמיד בכוח סביר, וחשוב תמיד לשמור על אותה זווית, לא לעשות כאלה. אם אתם תעשו כאלה, אתם תתחילו לייצר גיבות של שפכטל על הקיר. לכן מצמידים בכוח סביר, ובאותה זווית, זווית חדה, פחות או יותר 30 מעלות, מושכים את המרית. ככה יוצאת לנו שכבה אחידה, שכבה דקה, וגם אם מרחתם קצת יותר מדי חומר, אפילו בזווית כזאת,
אתם תורידו את העודפים של החומר. חשוב מאוד כמה שפחות להשאיר לשיוף. אנחנו עכשיו נמרח חומר ושאיפה כמה שפחות להשאיר לשיוף. ככה שהשיוף הסופי יהיה עדין, מינימלי, שלא נצטרך לעבוד קשה. מי שמורח שפכטל כמו שצריך, אחר כך הוא לא סובל בשיוף, כי השיוף שלו הוא באמת מינימלי, רק בשביל להוריד כל מיני חפיפות קטנות. לפעמים מרית הזאת משאירה חפיפות קטנות כאלה עדינות בין השכבות, במעברים של השכבות, אז רק בשביל להוריד כל מיני חפיפות הקטנות האלה, שיוף צריך להיות מינימלי ועדין, כי גם בשיוף אפשר להרוס את כל העבודה שעשיתם. אם תתחילו לשאף יותר מדי, זה כל העבודה לפח. וזהו, אני הסברתי את כל הדגשים ואנחנו עוברים לעבודה. אז ככה חברים, מתחילים את העבודה. אני מורח שפכטל עם רולר סיבים, זה שפכטל אקרילי, רוקבון של נרלט. מתחיל למרוח מהפינה של הקיר, מהרצפה כמעט עד התקרה, שורה ברוחב של מטר. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. ועכשיו עם המרית 60 מחליק את השפכטל מהפינה לכיוון אמצע קיר. כנ"ל עושה השלמה בפינה בין קיר לתקרה. I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get יורד מהסולם וממשיך את העבודה למטה. through, cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be. וכנ"ל עושה את ההשלמה מהפאנלים כלפי מעלה. זה בעצם מה שנשאר לי על המרית, מעט חומר. ועכשיו ממשיכים באותו אופן, מורחים שורה נוספת של שפכטל מהרצפה כמעט עד התקרה, בערך באותו רוחב. Worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far. בסוף חשוב לפזר את החומר על כל השורה, שהכמות החומר תהיה שווה על כל הקטע שמרחתם. ועכשיו מאמצע קיר מחליק את החומר ועולה על הקטע שהחלקתי מקודם. חומר רטוף והוא מתאחד ואין שם חיבור בין שתי קטעים. בגלל שחומר רטוף הוא מתאחד. תמיד מתחילים למרוח איפה שיבש ועולים על הקטע שכבר החלקנו מקודם. ככה יוצא לנו חיבור יפה ללא חפיפה. From anxiety, I need my space, I need my privacy, I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly, opinions violently, thrown across every surface. וממשיכים באותו אופן, מורחים שורה נוספת מרצפה עד התקרה, רוחב השורה בערך מטר. This it makes me nervous, it's the world honestly burning, that's all I'm learning, hope that we can make a turn and start reversing, all our minds and put the work in, we got some work, man. ובסוף מחליקים עם המרית ועולים על הקטע מוכן שמרחנו מקודם. Demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through, cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never. תשתדלו
לא להעביר מרית על החומר יותר מ3 פעמים. 3 פעמים גג. תסתכלו על הכל עכשיו, כל הקטעים מחוברים ביחד יפה, ללא חפיפות, וכל החומר רטוף, וכאשר חומר רטוף הוא מתאחד יפה, ללא חפיפות. ועכשיו מסיימים את הקטע האחרון, כאן מרחתי קצת יותר, מטר פלוס. אם יש עודפים של חומר על המרית, אתם יכולים לנקות את העודפים, ופעם אחרונה להחליק עם מרית נקייה בלי חומר, על מנת להוריד את כל הפסים וחפיפות וכו'. במידה ואתם צריכים שכבה נוספת של חומר, שכבה נוספת אתם שוברים כיוון. אם שכבה ראשונה אנחנו מרחנו באופן אנכי, שכבה נוספת אנחנו מורחים באופן הופכי. עושים גם שורות אבל באופן הופכי. בגדול אני כבר לא צריך פה שכבה נוספת, אני עושה אותה רק בשביל הדגמה, בלבד. מורחים את החומר עם רולר, בסוף מפזרים את החומר באופן שווה על כל הקטע, ועם המרית מתחילים להחליק. כנ"ל, מתחילים מהפינה ואחר כך מלמעלה למטה. את הפס הראשון אנחנו מתחילים מאמצע קיר כלפי מטה. אם יש עודפים של חומר על המרית, ניתן לשים אותם בפח ואחר כך ניתן להשתמש בהם שוב. אם צריך להוסיף מים בחומר, אפשר להוסיף 5% מים בתוך החומר, על מנת שחומר יהיה דליל ויהיה קל לעבוד איתו. ועכשיו עושים שורה נוספת מהרצפה עד אמצע קיר. אפשר לשים תאורה מהצד, ככה אתם תראו יותר טוב איך אתם מורחים. בסוף ניתן עם מרית נקייה מהחומר לתת החלקה אחרונה בשביל לאסוף את כל העודפים של החומר, להחליק כל החפיפות, אבל כבר אמרתי, תשתדלו לא להעביר מרית יותר מ3 פעמים על החומר. ועכשיו עולים למעלה ומסיימים את הקטע האחרון מהתקרה עד אמצע קיר. תשתדלו למרוח פה בזהירות בשביל לא לטפטף עם החומר על הקטעים המוכנים שמרחתם מקודם. וגם אם נפל לכם קצת חומר, זה לא נורא, אפשר בעדינות לנגב אותו מהשפכטל שכבר מרחתם מקודם. תשתדלו תמיד לעבוד עם מרית נקייה, שלא יהיו עודפים של חומר על המרית. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you... כנ"ל באותו אופן ניתן למרוח שפכטל על התקרה, מורחים שורות ברוחב של מטר, מקיר לקיר,
ואחר כך עם מרית באותו אופן מחליקים. תמיד מתחילים להחליק איפה שיבש ועולים על הקטע רטוב שמרחנו מקודם. חברים, הסרט הזה נגמר, בסרט הבא אנחנו נעשה שיוף ועל הדרך נעשה סקירה על מלטשת שפכטל בוש GTR 550. לכן אם אהבתם את הסרט הזה תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כי מנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.